טוב, חברים, יום ראשון, שבוע חדש, שבוע טוב, יש לנו כמה עדכונים חשובים. אני חושב שהפרק היום יהיה קצת יותר קצר, אבל יש לנו כמה דברים מעניינים מאוד מאז אתמול, מאז אותו עדכון של הסופש. אז הסיפור הגדול ביותר כרגע זה בעצם ז'ואאו קנסלו, כי פתאום העסקה הזאת יכולה להפוך להרבה יותר פשוטה ממה שחשבנו. יש לנו גם עדכון על רודרי, ניתן לכם עוד איזשהו עדכון. יש התפתחות בנושא של חוליאן אלוורס, והכי מעניין, מתחיל להיות תרחיש שבו אם חוליאן לא מגיע, ברסה בכלל לא תחתים חלוץ 9 חדש הקיץ. אז בואו נעשה סדר, נתחיל עם קנסלו, כי זה הסיפור הכי מעניין ויש פה שינוי די משמעותי. לפי הדיווחים מסעודיה, קנסלו מתקרב להסכמה עם אל הילאל על סיום החוזה שלו בהסכמה. זאת אומרת שבמקום שברסה תצטרך להמשיך לנהל את המשא ומתן עם אל הילאל על רכישה או השאלה, כמובן שזה היה ברכישה, קנסלו עשוי פשוט להשתחרר מהחוזה ולהפוך לשחקן חופשי. ולפי הדיווחים האחרונים, ברגע שזה יקרה, הכיוון שלו כמובן זה ללכת לברסה, וזה אמור להיות בימים הקרובים. קנסלו רוצה לחזור, כמובן פליק רוצה אותו, דקו כבר שוחח איתו בעבר, דיברנו על זה שהוא ביקש ממנו לחכות בזמן שברסה מסדרת את העסקאות עם רודרי ועם החלוץ, אבל עכשיו פתאום נראה שהפתרון מול אל הילאל בעצם מתחיל להגיע מכיוון לא צפוי, והמשמעות היא שקנסלו לא רק מגיע לברסה יותר מהר ממה שרצו, כי רצו לדחות אותו לסוף החלון, עכשיו זה גם יהיה בליד מהעברה, וזה כמובן משנה לחלוטין את העסקה מבחינת המועדון. עד עכשיו הסיפור היה שברסה רוצה אותו, אבל רודרי והחלוץ נמצאים לפניו בסדר העדיפויות, אבל עכשיו אם הוא באמת משתחרר מהחוזה שלו, יהיה הרבה יותר קל לסגור את העסקה באופן מיידי. אז נכון לעכשיו, לפי המידע שמגיע, קנסלו צפוי להגיע במהלך הימים הקרובים כבר לברסה, עדיין צריך לחכות לסיום הרשמי של החוזה שלו, זה עדיין לא קרה, אבל זו כבר התפתחות משמעותית מאוד וזה בדרך לשם. עכשיו לרודרי, ופה אני יודע שיש הרבה מאוד לחץ בקרב אוהדי ברסה, בגלל כל דיווח קטן שיוצא, כל שמועה שיש בטוויטר, בכללי מה שנהיה מהטוויטר זה מחרישת שמועות לא אמיתיות, וכל פעם שמופיע דיווח כזה, אז כולם מתחילים לחשוב שהעסקה נופלת, אבל ממה שאנחנו יודעים, התמונה לא משתנה. יש לנו הסכמה מלאה בין רודרי לברסה, יש לנו הסכמה עקרונית בין ברסה לסיטי, והעיכוב המרכזי הוא פשוט שסיטי רוצה להתקדם עם מחליף בקישור. אחד השמות המרכזיים שעדיין קרובים זה בואדי, אנזו פרננדס, זה שם איזשהו עסק לא סגור עם צ'לסי, נראה מה קורה שם, זה פחות מעניין אותנו. זה פשוט, מה שיותר מעניין אותנו זה שסיטי לא רוצה לשחרר כרגע את רודרי, ואז להגיע למועדונים אחרים כשכולם יודעים שהיא חייבת קשר ושיש לה כסף מהמחירה, ולכן היא ביקשה מאיתנו, מברסה, לחכות קצת, אבל זה יקרה בימים הקרובים. ברסה רוצה להציג גם את רודרי וגם את קנסלו ביום רביעי בגביע גמפר. מבחינת רודרי עצמו גם אין שום שינוי, פבריציו רומנו גם דיבר על זה, הוא רוצה להגיע לברסה, הוא לא העריך את החוזה שלו בסיטי, סיטי פתוחה למחירה, הכל אתם יודעים, הכל כבר די ישן. המטרה של ברסה עוד פעם היא שרודרי יהיה עם הקבוצה כבר סביב תחילת השבוע הקרוב, אפילו שיוכל להיות מוצג בגביע גמפר. אז עוד פעם, אני לא אומר שהכל חתום ושנחתמו הדפים, אבל עוד פעם, ההודעה הרשמית צפויה להגיע בכל רגע. אני עובר לנושא עוד פעם המעניין, זה עמדת החלוץ. פה יש לנו שינוי די מעניין שאני מספר לכם בסרטון של היום. לואיס סוארס, הקולומביאני מספורטינג, השם שלו עלה כאחת האפשרויות. אנחנו יודעים היום שאפשר להוריד משמעותית את הלהבות סביב השם הזה. לפי הדיווחים האחרונים, ברסה לא מתכוונת לשלם את סעיף השחרור שלו שעומד על 80 מיליון יורו. לדעתי זו החלטה נכונה, הוא לא שווה את הכסף הזה. יותר מזה, כרגע אין שום משא ומתן, לא מול השחקן ולא מול ספורטינג, ויכול להיות שברסה בדקה אותו, אבל היא ביקשה מידע, אבל היא רק בחנה את התנאים. נכון לעכשיו הוא לא נראה כמו החלוץ הבא של ברסה, אפילו לא קרוב לשם, וזה מוביל אותי לנקודה אפילו יותר מעניינת. לפי דיווחים עם חוליאן אלוורס, לפי המידע שמגיע אלינו, ברסה, אם הוא לא יגיע לברסה, יש עוד אפשרות, או מספר מצומצם מאוד של אפשרויות שהיא באמת מעריכה, ואם האפשרויות האלה לא יהיו אפשריות, ואם משהו לא יקרה שם, קיים תרחיש שבו ברסה פשוט לא תחתים חלוץ 9 חדש. כן, יכול להיות שברסה תגיע לפחות עד ינואר בלי חלוץ מרכזי טבעי חדש, ובמקרה הזה פליק יצטרך לעבוד עם פתרונות מתוך הסגל. למין למשל יכול לשחק בחלק מהזמן כחלוץ מדומה, גורדון כבר עובד על אפשרות לשחק במרכז, את זה אפשר לומר, אולמו גם יכול לשחק קצת יותר גבוה, גם רפיניה, פרמין, יש שחקנים שיכולים להיכנס לאזורים האלה, אבל לא יהיה לנו חלוץ 9 קלאסי. אף אחד מהם הוא לא חלוץ 9 קלאסי שנותן לנו 25 או 30 שערים בעונה, ולכן מבחינתי הסיפור שחוליאן הופך להיות עוד יותר חשוב. כרגע זה כבר לא רק חוליאן או לאוטרו או חלוץ גדול, יכול להיות שזה יהיה חוליאן, ואם לא, זה לא יהיה אף אחד.
ועכשיו לעדכון חדש בתוך הסיפור של לאוטרו, דיברתי על זה כבר בטלגרם. ברסה ניסתה בתקופה האחרונה לעבוד עם מתווך שהיה אמור לעזור לפתוח את הדלת מול אתלטיקו, הניסיון הזה לא הצליח. דיברנו עליו, על חואן לופז, ולכן ברסה בעצם מחליפה מתווך. אנחנו לא יודעים מי זה, זה לא פיני זהבי. למרות הפגישה האחרונה עם לפורטה, המטרה של ברסה בעצם פה ברורה, גם ברסה פעילה, היא מנסה למצוא מישהו שמסוגל לפתוח ערוץ אמיתי מול חיל מרין כדי לדבר על המחיר, כי נכון לעכשיו עוד פעם זו הבעיה, לא ברסה כמה שהיא רוצה לשלם. לפי המידע של מגיע אלינו, ברסה אפילו מוכנה להגיע בעסקה הזאת לסכומים מאוד מאוד גבוהים, עד 130 מיליון יורו, לא כולל בונוסים. עוד פעם, זה לא אומר שברסה הגישה, היא מחכה בצד לזה שאתלטיקו תפתח את הדלת, תסכים לנהל משא ומתן. ברסה מוכנה ללכת רחוק מאוד מבחינה כלכלית בשביל להביא את חוליאן. אבל שוב, אנחנו מחכים לפגישה של חוליאן עם חיל מרין השבוע, זה אמור להיות או מחר או ביום שלישי, זה לפחות השמועות שמתחילות לצוץ, אבל עוד פעם, אנחנו לא יכולים להבטיח כלום, כי עם חיל מרין הכל יכול להיות. פליק משחק פה תפקיד חזק מאוד. אני לא יודע אם חוליאן הולך להחרים אימונים, אני לא אומר לכם שהוא הולך לצאת למלחמה עכשיו מטורפת, אבל ברור שאם אתלטיקו תמשיך לסרב למכור, השחקן יצטרך להפעיל יותר לחץ אם הוא באמת רוצה לגרום לעסקה הזאת לקרות, ויכול להיות שהפגישה עם חיל מרין כן תצליח, ויכול להיות שלא, ואנחנו כמובן נעדכן בהתאם. עוד דבר מעניין לגבי זה שאתלטיקו כן מסתכלת על החלוצים בשוק. עלה למשל השם של ניקולס ג'קסון, אבל כרגע אין שום בסיס להגיד שאתלטיקו מחפשת אותו כמחליף ישיר לחוליאן. זה יכול להיות פשוט חיזוק לסגל, אז לא הייתי מסיק מזה כרגע יותר מדי. עכשיו לגבי קסדו, גם כאן המצב מתחיל להיות קצת יותר ברור. ברסה רוצה למכור את מרק קסדו, את זה אנחנו יודעים. יש לנו כמה אפשרויות, אנחנו יודעים, אבל קסדו עדיין לא קיבל החלטה. מבחינת ברסה, כבר שימו לב, מתחילים להיות קצת חסרי סבלנות. הם רוצים שקסדו יקבל כבר החלטה, שהוא יבחר כבר קבוצה ושהעסקה הזאת תתקדם. וזו כמובן אחת הסיבות שקסדו לא משתתף לא במשחקים ולא באימונים הקבוצתיים. ברסה לא רוצה לקחת את הסיכון. עכשיו, מבחינת הסכום על קסדו, היום אפשר לדבר שברסה יכול להיות תהיה מוכנה לרכך קצת את הדרישות שלה ולסגור גם על 30 מיליון. וצריך לזכור שבסוף קסדו הוא שחקן בית, ומבחינה, לפחות מבחינת החשבונות, כמעט כל סכום שייכנס עליו נחשב לרווח משמעותי מאוד, בעצם לרווח נקי, וזה יכול לעזור עוד יותר עם רישומים ושאר העסקאות. אז אם אני מסכם את העדכון של היום, קנסלו בעצם זה העדכון המרכזי, יכול להשתחרר מאלילל ולחתום בברסה כשחקן חופשי. ברסה תרוויח בעצם את ה10 מיליון שהיא הייתה אמורה לשלם עליו. רודרי, הוא צפוי להגיע לברצלונה עוד עד יום רביעי ולהיות מוצג בגביע גמפר. לואיס סוארס הקולומביאני יורד משמעותית מהפרק, ברסה לא תלך עליו כנראה. חוליאן נשאר המטרה המרכזית, ברסה החליפה מתווך, היא מוכנה ללכת רחוק מאוד אם אתלטיקו תפתח את הדלת, מחכים לפגישה של חוליאן עם חיל מרין. קסדו, לא דיברתי על הקטור פורט, אבל גם הוא כמובן בדרך החוצה. אין לי פרטים חדשים על העסקה עם דורטמונד, אבל גם קסדו וגם פורט הם בדרך החוצה. עכשיו, אם קנסלו ורודרי באמת נסגרים בימים הקרובים ואתלטיקו עדיין מסרבת לדבר עם חוליאן, מה אתם עושים? האם אתם מוותרים על חלוץ או מחתימים לואו קוסט? זו השאלה שלי אליכם היום. אם אתם רוצים להמשיך לקבל את כל העדכונים על המרקטו של ברסה, תנו לי לייק לסרטון, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. אנחנו בתקופה שבה דברים יכולים להשתנות תוך כמה שעות, אפילו תוך שעה או חצי שעה. וכמובן שאם תהיה התפתחות גדולה, אתם תראו אותה כאן, אתם תראו אותה בטלגרם ובקהילת הוואטסאפ שלי. אז תודה רבה שהקשבתם, תשתפו עם חברים, ושיהיה לכם אחלה של שבוע.